שמח? והבן אדם הזה שם... כל, אם אתה לא תהיה סכין ואתה חותך מעבר מין כזה... מה היה שרמוטה, מאיפה באת? מגרמניה? אה, אתה שומע? מאיפה באת? מגרמניה? מגרמניה? אני יליד הארץ, אני בן לניצולי שואה. אוי ואבוי, לא נכון, לא נכון. לא, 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 לא סכין, לא סכין, לא סכין, לא סכין, לא סכין. משטרה! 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 הוא עם סכין! הוא עם סכין, הוא פנה שמאלה! הוא עם סכין, הוא פנה שמאלה! הוא עם חולצת חלת! חולצה ירוקת חלת עם כובע שחור! צריך לתפוס אותו עם סכין! הוא עם סכין!